אוקיי, בוא ניקח את נייר העבודה ונטמיע בו את העקרונות שדיברנו עליהן לפני כן. אז אם יש לנו תאריך סיום שהוא 21 למרץ 2022, ותאריך התחלה שהוא הרביעי למאי 2018, ואנחנו רוצים להגיע לוותק 20, אז בוא נראה נייר עבודה איך הטבלות האלה עוזרות לנו לעשות את זה בצורה טובה. אז אנחנו רוצים לחשב את הימים מתחילת שנה לתאריך, נכון? ואז אמרנו שיש לנו את מספר הימים שחלפו מתחילת השנה לתאריך, ואז אמרנו שיש לנו כאן למעשה את ינואר, את פברואר ואת מרץ. אנחנו עורדים למטה לטבלה השנייה של ניהול ימים, ואנחנו ממלאים את מספר הימים, ינואר יש לנו 31, פברואר 28 ומרץ 20, פברואר, סליחה, כן, 28 ובמרץ 21 ימים. סך הכל אנחנו מגיעים לתוצאה, שהתוצאה הזאת עומדת על 80 ימים. נהדר. ועד למעשה כאן בטבלה אנחנו ממלאים את המספר 80. כמובן שמי שיודע לעשות את זה בראש אומר, יכול לדלג. הטבלה או טבלות נועדו לתת שלב אחרי שלב עד הסוף. בחלק השני אנחנו נבדוק כמה ימים עברו מתחילת שנה ב-2018. אז יש לנו כאן, אמרנו שיש לנו 5 חודשים, נכון, ינואר, פברואר, מרץ, אפריל, מאי, והגענו למסקנה שזה 124 ימים, ככה היה עכשיו, אז אנחנו נרשום כאן 124. עכשיו, תכלס די סיימנו, כי אנחנו יודעים שב-2022 היו 300, יש 365 ימים בסך הכל. אגב, יש לנו עוד סרטון שמסביר איך יודעים את זה בקלות, תסתכלו בו, אנחנו נשלח לכם אותו אחר כך, ובשנת 2018 גם יש 365 ימים. אז כשאנחנו מחלקים 24 ב-365, אנחנו נקבל את התוצאה הזאת, וכשאנחנו מחלקים כאן 24 ב-365, אז אנחנו נקבל את התוצאה הזאת, אז יש לנו 2022.219, ויש לנו כאן 2018.340, אם נפחיתים אחד מהשני, אז הוותק העשרוני הוא 3.897, וזה בעצם סיימנו את התרגיל. עכשיו לכם, אני אוסיף כאן, בסדר, יש לכם כאן לתרגיל את אלו, בסדר? אז תעשו את B ואת C ואת D ואת E ואת F, בדיוק לפי המתודה שדיברנו, מי שצריך יכול לעבוד פה עם הנייר עזר של הניהול ימים, מי שפחות, אז זה פחות קריטי, וכמובן להגיע לתוצאה שזה הפתק העשרוני. בהצלחה.